שבמקרה נקלענו לאזור, ירדנו מגבעת זאב מהבשורות הטובות של בית הכנסת, ואני שמח שגם כאן כרגע בשורות טובות. והמקום, המצב הזה נגמר בנס, עם תושייה של חיילים והשתלטות של שוטרים שנקלעו לאזור. חברים, צריך להתעורר, עם תקופת הטרמפיאדות נמצאת ועורבת בכל פינה. פיגועים מעבר לפינה, מבוקר עד לילה, ואנחנו עסוקים במלחמות בינינו לבין עצמנו. הגיע הזמן שאנחנו כמנהיגים ניקח אחריות, נפסיק להילחם בתוך הבית, ונבין שיש פה אויב שקם עלינו לפנות. אנחנו רואים שתמיד כשממשלת ישראל ובג"ץ עושה בחירות עם ערבים, רוצה להרוס לא רחוק מפה בית כנסת, לתת את השטח לערבים שלא שייך אליהם. כל ויתור מביא לפיגועים, מביא לאסונות. פתחו פה את הכביש, עשו להם מחוות, התודה רבה של האויב. זה בצורה של לדקור את היהודים, לנסות לשחוט את היהודים. אסור לוותר להם, אסור לתת להם חוץ ממכה חזקה על הראש.